שלי. את יודעת למה? כי יכול להיות שלא תחיים מספיק. אבל אם תחיים מספיק, בטוח תגיעי לתובנות שלי. אין דרך מילות. אם אני נותנים לך עכשיו 1,000 שנה, 2,000 שנה, 3,000 שנה לחיות, בסוף אתה מציע את כל האפשרויות, ותגידי, טוב, הבנתי שאתה מתחסר לי, מה עושים מעלה? אבל אני, אנחנו לא באותו מישור. אני מבינה מה שאתה אומר, ומקבלת את זה. אני שואלת אותך, מה עושים אם בחוויה שלי הנוכחית, מבינה רק קצת ממה שאתה אומר, ומה שאתה אומר לא זה מי אישית. מתבוננים במה שאת מבינה, וזה גורם לך להבין יותר. זה דוחף אותי לזה, כשיש אמת ושקר, כשיש אמת ושקר, אם את מתבוננת יותר באמת, שואלת שאלות, מה שאנחנו עושים עושה, למה, למה, מי אמר, למה, למה, מי אמר, בסדר? דיינו, נגד אמונה, בעד הבנה, בסדר? מתבוננת, בסוף מעצמו את מגיעה לזה. לא באתי את השאלה. היא שאלה איך היא יכולה לחזק אצל עצמה את החלקים שבהם היא לא מבינה אותי מספיק. זה מה שהיא שאלה. טוב. עכשיו הגענו לשאלה. אני רוצה משהו להגיד. אמרת בעצם, אוקיי, נגיד, אתה רוצה מוזיקה אחרי זה שהצמחים ירצו, ושככה זה עובד. בעצם השאלה, אתה אומר אותי, איך בעצם אני אוהב את החיסרון? זה באמת הפתרון. או. זה השאלה המהותית. או איך תיפטר ממנו. מהרצון למה? זה אותו דבר. או איך תיפטר מהחיסרון. למה להיפטר? או, איך אני אוהב אותו. לא יודע, אבל זה לא רוצה. אם אתה אוהב אותו, אתה נפטר ממנו. יש לנו, הגענו להבנה שהיא הייתה ההבנה הראשונה. הגענו להבנה שהיא הייתה ההבנה הראשונה. שיש חיסרון. שבכל דבר יש חיסרון. איך שצורף את הגלגל, ולעוד הבנה שרציתי להביא אותו, שגם תהיה לו זוגיות, והיא תאהב אותו, והוא יאהב אותה, בסדר? אחרי תקופה מסוימת, תהיה שחיקה. אם אתה זוכה בלוטו, אתה אוהב את החיים, איזה טוב אלוהים, וזה, וזה, אחר כך זה משעמם לך. ככה זה בכל תחום. ככה זה לא... זה בכל תחום, זה לא חדש, שיהיה לך אהבה, אחר כך יש שחיקה, תבדוק, לך סביבך ברחוב, תראה כל אלה שאהבו, תראה מה קרה לך. זאת אומרת, הרגל מסתובב. זה כמו שאומרים, הרגל מסתובב. לא, הוא לא בקטע, זה מסתובב, הוא חוזר על עצמו. ההיסטוריה חוזרת על עצמה. פעם היית מרוצה, גמרת על המרוצה, לא משנה, רק דחית את זה יותר מאוחר. כמו רעב, אתה אוכל? אתה יודע מראש... אין שינית משהו מהותי בעצם. נכון. תפיסה מסוים. יפה. נגיד אתה אוכל, אתה יודע מראש, עוד כמה שעות ירח עוד פעם. בסדר? יפה. עכשיו השאלת... אז זאת אומרת, קודם כל הגענו להבנה שבכל דבר יש חיסרון, וזה באמת ככה. מה החיסרון שיש בנייר הזה? שאי אפשר לכתוב איתו, שאי אפשר לשמור מהגשם שהוא יגן עליו. שהוא לא אדום. לא, למה הוא לא שווה? הוא לא שווה כי יש פה חסרונות. אבל מה החסרונות שלו? שאין לו את שאר הדברים. כן. זה לא יפה. עכשיו השאלה היא, זה מה עושים עם החסרונות? זאת השאלה. מה את אומרת? את הבנת? תסבירי עד כאן מה הבנו. כן, שלכל דבר יש חיסרון. אז זה נכון או לא נכון? ובסוף, בסוף, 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 הוא מחפש משהו שמלא לו את החיסרון. כן. אני חושב שאולי דבר אחד שאפשר לעשות עם החיסרון זה באיזשהו מקום לדעת שהוא קיים, זה צעד ראשון. בוא נעצור פה שנייה, למה לדעת שהוא קיים? כי אם לא תדע שהוא קיים, הוא ירדוף, הוא יזכיר לך שהוא קיים. או שתגיד לו, אני... זה נמצא, זה נורא קל. בסדר, בסדר. כן, ואני מבין מה אתה אומר, ואני חושב ב... שנייה, תעצור. אם היית כל כולך מבין שבכל דבר יש חיסרון, אז לא כל כך היית נעול, או שאתה רוצה למצוא מישהי. מה אתה כל כך רוצה לך? אם היית יודע בטוח שבעוד שנה אתה תרגיש רק כמו היום, היית גם זה? לא, כן. לא, אבל אז יהיה לי יותר טוב. לא באמת הגעתי למצב. אם היית בטוח ב-100% שלא משנה איך צועל את הגלגל, תמיד יהיה חסר לך משהו, ובאותו מידה אפילו, כי אתה מתרגל, אז למרות שאם הוא יכיר מי שיהיה לו יותר רע מהיום, למה? בוא נדבר על זה שנייה, למה אם הוא יכיר מישהי ויואב אותה? אז אחר כך כשיהיה לו רע, יהיה לו רע יותר מהיום, מסיבה פשוטה. היום הוא יכול לברוח, לחשוב אם יהיה לי מישהי, יהיה לי יותר טוב. אחרי שתהיה לו מישהו והוא ראה שזה לא יותר טוב, אז הוא ברגע. אין לי לאן לברוח. אין לו לאן לברוח, זה יותר חמור. היום אתה עוד יכול להשלות את עצמך. יש לך רקנות פנימית, אתה אומר, כן, אבל אני מכיר מישהי לי טוב. אתה לא צריך שאתה מכיר מישהי, והיא הכי אוהבת אותך, ואתה הכי אוהב אותה,
ואתה מרגיש ריקנות פנימית, אתה אומר, מה אני אעשה? זה מה שקורה בדרך כלל? זה מה שקורה, לא בדרך, זה לא קורה בדרך, זה קורה תמיד. אבל מה זאת אומרת, אבל יש אנשים שאין להם? רק למי שחושב ככה, זה קורה בדרך כלל. תתרכז, תתרכז. תמיד כשאתה מקבל את מה שאתה רוצה, אתה מרגיש יותר מאשר קודם, אחרי. זה אצל כולם? תתרכז. כשחסר לך משהו ואתה מקבל אותו, אתה מרגיש טוב. בסדר? אחרי שאתה מתרגל אליו, אתה חוזר להרגיש רע. אבל תמיד הרע יותר גדול, הריקנות תמיד יותר גדולה. אבל אתה בעצם אומר שרוב רובם של אנשים... לא רובם, אנחנו שאנחנו מדברים, זה תמיד הריקנות כזאת, כבר מוצאים במחל שיש הריקנות? אתה לא יודע את זה. תראה, אני לא מסותח עם כל השכנים שלהם. אז אני אומר לך שכן, תבדוק כולם. כל מה שהם עושים זה למלא את הריקנות שלהם. מביאים ילדים, מביאים ילדים כי ריקני להם החיים. כועסים על הילדים כריקני, אוהבים את הילדים כריקני, כל מה שעושים כריקני. תבדוק את זה, תבונן. אומרים שהחיים שלהם לא ריקניים כי הם ריקניים. אומרים, למה אתה אומר שהחיים ריקניים? לא ריקניים. אמרת בגלל שכדאי לא עושים את זה? זה בא מתוך ריקנות? אני חושב שכדאי שתבין את המנגנון. אנחנו מתעסקים להבין. עוברים דירה כל כמה זמן. עושים לפה. כועסים על אלה שעוברים דירה. החיים רקניים, אז הם לא מסוגלים לא, אנשים צפים רק היום שיגיד להם מה לעשות זה איפה נקודת האור פה, כאילו אם אנחנו מדברים פה על דברים שהם שליליים כאילו, וכולם יש להם ריקנות נקודת האור נמצאת בחוץ בשמש אבל בצד השני של כדור הארץ עכשיו אנשים שריקנים להם בחיים אז הם כל כמה שנים עוברים דירה אבל אנשים שריקנים להם בחיים מצד שני, הם גם לא אוהבים אנשים שעוברים דירה כי אם החיים שלך לא רקני, אז גם טוב לך פה, וגם טוב לך אם מישהו רוצה לעבור דירה. אבל אם רקני לך, אתה אומר, מה, אין לי כוח לדברים האלה. נכון? כי אתה רקני, אתה אומר, מה, זהו, מה, עכשיו נעבור, מה יצא לי מזה? אבל אם היית מבין מה טוב בכל דבר, אז גם טוב להישאר פה, ולא לעבור, אבל גם טוב לעבור. בגלל שרקני לך, אז אתה לא רוצה לעבור. אז לא לכולם יש רקנות, אתה לא אומר שלכולם יש רקנות. לכולם, תמיד. רוצה להישאר, אני גם... אבל יש אנשים שיש להם... מה לדוגמה? רמה כזאת כנראה, ויש כאלה שהם כן, יותר מבסוטים ומרוצים מהחיים ומ... תראה, השאלה היא זה ברגע נתון, השאלה היא ברגע מסוים כמה זה מתבטא אצלך. אבל זה תמיד כאן, זה כמו רעב. אתה תמיד רעב, הגוף שלך תמיד צריך אוכל. השאלה כמה אתה רעב עכשיו. תסיים את האוכל, תהיה רעב עוד פעם. תהיה סביר, תהיה רעב עוד פעם. ככה זה חוזר על עצמו. אבל מאוכל אתה לא מצפה שמלא לך את כל השובע. למרות שאיכשהו אתה כן מצפה. אבל אם אתה ממש בטוח שזה ימלא לך את הפתרון, לפתור לך את הבעיה, ואחר כך אתה רואה שזה לא פתר, אז אתה עוד יותר בדיכאון. ככה זה עובד, תשאל אנשים מצליחנים שנכנסו לדיכאון, למה אתם בדיכאון? תגידו לך, כי גילינו שכל מה שאמרו לנו שיעזור, לא עזר. יעזור מה זאת אומרת? בפסיכולוגיה אמרו להם? לא, בחברה. בחברה שלנו אמרו, אם תצליח להשיג את זה ואת זה ואת זה, יהיה לך טוב. ואלה שהצליחו להשיג והיה להם טוב ונכנסו לדיכאון הוא יותר גדול מאשר של אלה שעוד לא השיגו. כי הם כבר יודעים שזה לא הפתרון, שהפתרון לא עובד. אולי הם מרגישים שהם בזבזו זמנם. נכון, נכון. גם, גם, גם. אבל לא אכפת להם בזבזו זמנם, פשוט אין להם פתרון מה לעשות עכשיו. הם לא רוצים תרופה. הם לא יכולים לברוח לשום מקום. אני חושב לגבי מה שאמרנו לפני זה, שפעם מישהו אמר לי, שוחחתי עם מישהו ברמן, הוא אמר לי, אנחנו כאן כדי להתפתח. כאילו להתפתח. ברמן אמר לך את זה? לא, הוא סתם אמרתי, לא חשוב מי זה. לא חשוב מי זה, הוא היה... הוא היה סטיש. זה לא משנה אם הוא ברמן או לא, זה סתם דוגמה. זה מישהו שהייתי ידיד שלו. והוא בחור אינטליגנטי. נו, מה זה משנה? תתקדם. אמר לך שאנחנו יודע להתפתח, ו... זהו, זה כאילו לגבי החיסרון, אז כאילו... תקשיב, תקשיב, תקשיב. אתה עכשיו לוקחים אותך למחנה עבודה. תמיד חלמתי על זה. לוקחים אותך למחנה עבודה ומעבידים אותך בפרך. כל פעם שאתה מסיים לבנות את הבניין, הורסים, אומרים לך, תבנה מחדש. אתה אומר, למה זה נותן לי? אומרים לך, זה כדי להתפתח. מה אתה אומר? אתה אומר, כן, טוב מאוד, זה להתפתח, אז... לזרום. להתפתח לאיפה? להתפתח למה? איפה זה נגמר ההתפתחות הזאת? לא, רק... להתפתח לאן? עד המוות? אולי משהו שהוא להשכלה, ללמוד. והיית בתור רוחנית? יש לזה סוף? אני... כי אם אין לזה סוף, מה זה נתן? אני לא טוען אם יש לזה סוף, לא מדבר על זה עכשיו. מה זה משנה התפתחות רוחנית הלא רוחנית? בתכלס, אם בסוף אתה תמיד רוצה יותר, אז מה זה נתן לך? אני לא אומר שאתה תמיד רוצה יותר, אני לא אומר. אבל תבדוק את זה, אבל כל בן אדם תמיד רוצה יותר. אתה מכיר, אתה עכשיו, אתה. אם אתה רוצה עם את העיניים, אתה יכול לדמיין דבר אחד, שאם יהיה לך אותו לא תרצה יותר? אתה.
איזה דבר, זאת אומרת, אם אתה נותן לי את זה, מספיק לי, לא רוצה יותר. קשה, אולי זה טבע החיים. זה טבע החיים. אבל מאחר שזה טבע החיים, לכן לא יעזור לך שיהיה לך יותר. אז מה הפתרון? הפתרון זה קודם כל להכיר את המציאות ולא להתחמק ממנה, כי אם תנסה להתחמק, היא תרמיץ לך. אוקיי, אז מה שאתם בחיים זה שכל מה אנחנו רוצים יותר ויותר ויותר. קודם כל תכיר בכך, קודם כל תכיר בכך. ומה עושים? יפה. עכשיו מפה אנחנו נכנסים לעמוקים, צוללים. עכשיו בעיקרון, השאלה היא זה למה בן אדם חווה חיסרון בדברים. זאת השאלה. זאת אומרת, אתה אומר מדובר פה בתופעה כללית, אבל היא תמיד ביסודה. מה זאת אומרת, היא נובעת בחשיבה מעוותת ולא נכונה. משהו כזה. טוב, עכשיו בואו ניקח דוגמה, שכל אחד יביא דוגמה למשהו שגורם לו לא לאהוב את עצמו מספיק, לא לאהוב את החיים מספיק, שזה בעצם שהוא רואה חיסרון במשהו. כי אם לא היית רואה בעצמך שום חיסרון, אז היית אוהב את עצמך, אז לא היית צריך שאהבו אותך. זה הסיפור כולו. אז שכל אחד ימציא משהו שהוא חושב שזה סיבה שבן אדם לא אוהב את עצמו. אתה, כן. אני את האמת... רק את האמת. רואה איזה ביזיון בעצמי שאני לא שלם. הכוונה שיש לי חסרונות, זה מבזה אותי. אוקיי, אז מה החיסרון? תגדיר אותו. עצם זה שאני מרגיש חיסרון, או שלא הכל כרצוני. הבנתי, הבנתי, נו. הוא אומר שהחיסרון שלו, בעיניו, זה זה שהוא חושב שיש לו חסרונות. תראו, בואו נתקדם כבר לשלב הבא. בסופו של דבר, חיסרון זה נובע מכך שאתה חווה שיש משהו שהוא נגד רצונך. כי אם אתה רוצה את זה, זה לא חיסרון. נכון או לא נכון? כן. זה מה שעשיתי. המהות של החיסרון אתה מבין שזה זה שאתה לא רוצה אותו. החיסרון... דוגמה. עכשיו, ולמה אתה לא רוצה אותו? עכשיו אני אקדם לכם גם קדימה בתכלס. אין שום דבר שאתה יכול לרצות אותו. באמת בשלמות. למה? תראו, מה אמרנו? למה בן אדם חווה חיסרון? כי הוא לא רוצה את זה. אבל, ולכן הוא חווה חיסרון. בגלל שהוא חווה חיסרון, אז הוא לא אוהב את זה. אם הוא לא אוהב את זה, אז הוא צריך שמישהו יגיד לו, בוא תאהב את עצמך עם זה, אבל זה לא עוזר, כי יש חיסרון. אוקיי? עכשיו, למה אתה לא רוצה את זה? עכשיו, השאלה היא, האם בן אדם יכול להביא את עצמו למצב שהוא ירצה את כל החיסרונות שיש בעולם? או שלפחות שהוא יוכל לרצות אותם. לא שהוא יוכל לרצות אותם, לפחות שתהיה לו אופציה להגיד, אני יכול לבחור לרצות את החיסרון. לדוגמה, בוא ניתן לכם דוגמה. קחו דוגמה. זה נגיד חלק ראשון, בסדר? אוקיי, יש לנו חלק שני. עכשיו, בכל ספר יש חיסרון. מה החיסרון של החלק ראשון? עכשיו, השאלה היא, זה האם הבן אדם יכול להביא את עצמו למצב שהוא יאהב את החיסרון בשלמות. כי אם לא, אתה תמיד תחווה חיסרון. איך שלא צורם את זה, אם סוגי או בלי סוגי, לא משנה מה. זה שיש את האפשרות הזאת, האפשרות הזאת, כן? על ידי...